אז מה קורה חלבונים וחלבונות? ברוכים הבאים לסרטון המדהים שלנו. היום אני הולך לאכול כמו... בפינה הימנית, קונור מקרגור. לוחם ה-MMA הטוב ביותר בעולם, מכור לוויסקי ופסיכופת לא קטן. היום הלכתי לאכול בדיוק כמו התפריט שלו. שערו את סוף הסרטון ותראו מה קרה. ארוחה ראשונה, בוקר טוב לכולם, השעה 8 בבוקר. אנחנו פה עם מקרגור המדהים והנפלא, שהוא בעצם לא בדי בילדר, אבל הוא ספורטאי על כמו כולנו, והוא חתיך בעיני אינבל. אז היא רצתה שנעשה עליו סרטון, והנה אנחנו פה. לא? את לא אוהבת אותו? לא, אני שונאת. אינבל שונאת אותו, אבל אני אוהב את מה שהוא היה אוכל בתקופת המסה שלו, שזה מעניין, כי הוא עלה במשקל לכמות הכי גבוהה של משקל שהוא הגיע, וזה בעצם כמות שהיא שווה לה בצע השמאלית שלי. אני שקלתי הרבה יותר. חשוב לי להגדיל את המשפחה שלנו, משפחת הבאדי בילדרים החלבוניים שלנו, גם באנשים שמתעניינים ב-MMA ואיגרוף וג'ו-ג'יצו וכל הדברים האלה שהם עושים שם, כל הלוחמים האלה. במיוחד שאח שלי הפעות התחיל עכשיו ללמוד את זה ואני מרביץ לו כל היום. אז אנחנו כאן בארוחה ראשונה. יש לנו פה קורנפלקס בצלחת, יש לנו פה 4 ביצים בצלחת הנפלאה הזאת. אנחנו ניקח את הסיריאל שלנו ונתחיל את ארוחת הבוקר כמובן עם נסך אפור כזה, כי הוא לא מוסיף חלב לסיריאל שלו. החתיכת שחצן עלוב הזה, אני לא סובל אותו. זה ארוחת בוקר חבר'ה. איזה כיבוי. ארוחת בוקר סיריאל, לאכול אותו עם היד, שיהיה בתאווה אוהן. מיל 1 דן. אני רוצה לדרג את הארוחה הזאת מינוס 2 מתוך 10. זה לא כיף, זה יבש, קבע שיניים, ביצתי, מלוח ואז מתוק, ממש בא לי לשים חלב. אבל היום אנחנו קונור מקרגור. ארוחה שנייה, ארוחה מאוד קטנה. אינבל ממש התלהבה מהארוחה הזאת, ארוחה שדי דומה לארוחה שאינבל אוכלת. שימו לב לדבר הזה, פרוט סלד. ימי, יש לנו פה סלט ירקות. אני לא רגיל להגיד סלט פירות, אני אומר תמיד סלט ירקות. אבל מקרגור כמו מקרגור, כנראה יודע מה הוא עושה, כי הוא עלה הרבה במשקל. ואנחנו נאכל סלט פירות, בתיאבון. סופר כיף, סופר טעים, אין שום דבר לטעות מזה, אי אפשר לטעות פה. אין פה חלבון בארוחה הזאת, זה יכול לבוא טוב עם סקופ אחד לפחות, אבל יש לנו עוד הרבה חלבון בהמשך היום הזה, פה יש בארוחה הבאה. אז ארוחה מספר 3 של קונור מקרגור, לדעתי זו ארוחה שהיא לפני אימון. יש לנו פה וואן פוטטו שלם, שעשיתי אותו ככה קוביות יפה באיירפריי, טעים, נחמד. סטייק אחד וזוקיני, שהזוקיני שלנו היום יהיה מלפפוני, זוקינוני. תעבור. אז יש לנו פה עוד קצת חתכות של הסטייק, אחלה סטייקי, תודה רבה לקונור מקרגור. אני כל פעם לא יושב לי השם שלו כמו שצריך במוח. ניפגש בעוד 3 ארוחות באות, יש ממש הרבה ארוחות. מה? אך פעות. אנחנו כאן בארוחה רביעית, השייק המיוחד ביותר של קונור מקרגור, חברים. יש לנו כאן סקופ חלבון, כמו שראיתם, כפית אחת של חמאת שקדים ובננה ומים ו... הכי חשוב בעולם, שימו לב, מוסיף וויסקי. כן, כן, וויסקי, מלך הוויסקי, קונור מקרגור, קורא לעצמו מלך הוויסקי, ויש לו וויסקי משל עצמו. אנחנו לא קנינו את הוויסקי של קונור מקרגור. אנחנו, יש לנו רד לייבל וויסקי ג'וני ווקר. נראה לי ששמתי פה קצת יותר מדי. וואו, ריח מטורף, משגע. נראה לי שזה אחלה בחלה של שייק להגיש במסעדות ובבית. ברים, אני הייתי מזמין אותו בוודאות, ויש פה חלבון, איזה כיף, שיהיה בתאווה אוהן. זה גאוני, קוקטייל עם חלבון. אני לא יודע איך לגשת לזה, אני לא יודע, בא לי שלוק קטן כי זה חזק, אבל בא לי שלוק גדול כי זה חלבוני וטעים. וואו, זה מגניב, וואו. מטורף, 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 מטורף. אני לא יודע אם אני מאמץ את זה להמשך, אבל זה אחלה של דבר. איזה טעים השוקולד. יופי של שייק, ממש לא ממש טועים. אני משחק, אני... אני קצת שיכור. יופי של שייק, נתראה בה ונתראה. שור. ידול, אני מת. נתראה בה ונתראה. תודה רבה, תודה רבה, חבר. טוב, אז עושים לאימון עכשיו שהוא לא של קונור מקרגור. הוא אימון שלי, שאני בתוכנית אימונים ממש ממש ספציפית, מי שראה את הסרטון הקודם יודע. אני בתוכנית אימונים לשיפור הבנץ' והסקווט. לכן, אני לא יכול להפסיק את התוכנית באמצע, זה 6 שבועות, אני בשבוע 3 כבר, בחלק הראשון של שבוע 3, והיום לג דיי. איזה כיף הולך להיות. Thank you.
אורחה חמישית של הבן אדם הנפלא והמקסים הזה שאוכל מדהים ואני באמת נהנה מהארוחות שלו עד עכשיו. אז ארוחה אחרי אימון, פוסט וורקאוט מיל, יש לנו פה רייז וצ'יקן, זה הכל, צ'יקן אנד רייז, זה מה שהוא אומר, זה מה שהוא כותב, לא לפי משקל, לא צריך לשקול כל דבר, וזה כנראה הקטע שלו, שהוא לא שוקל כל דבר כי הוא לא בדי בילדר עכשיו, הוא שם על הצלחת מה שיש ומה שצריך, וזה מאוד, לדעתי יש פה בערך 200 גרם אורז או 150 וגם עוד 150 בכיף של חזה עוף. ניתן אותה בערבוביאדה כמו שאני אוהב, no ketchup, no שום רוטב אחר, ובוא ניתן אותה ארוחה אחרי אימון. זהו צלצול הסיום ארוחה שלא הסביע אותי בשיט. אבל נחמד, מה לעשות, אני קונור מקרגור כרגע, ואני לא נלחם באנשים אחרים, ומרביץ להם, אני עושה תוכניות אימונים, וכאן אנחנו מכניסים את הספונסר של היום, פלינג! שון חלבון, אימונים, תזונה וליווי אונליין בעם, עדיין לא בעם, אבל בדרך לשם. בקרוב יעלו כל השינויים של כל המתאמנים שהיו לי לפני חודשיים, עברו כמעט 3 חודשים, נעלה את השינויים שלהם, כולם איתי בתהליך של חצי שנה, כמו שאמרתי בסרטון הקודם, 3 חודשים, חצי שנה, או שנה אחת שלמה, תוכנית האימונים שלי יוצאת לדרך, יצאה כבר לדרך, אתם הבאים בתור, כל מי שצופה כאן בסרטון הזה, זה הזמן לעשות סאב, לייק ותגובה של האם הייתם רוצים להצטרף לתוכנית האימונים שלי. בכל מקרה, ארוחה חמישית, דן, אנחנו ניפגש בארוחה הבאה שהיא ארוחה אחרונה ובשעה טובה. שימו לב, יש לנו פה את השייק האחרון, ארוחה אחרונה, תודה לאינבל. זה הרבה יותר טעים מהוויסקי. וואי, זה נשמע ג'ק דניאלס. מטורף, דיינו, מטורף, וואו, ממש אהבתי באמת. הקודם היה קצת מוזר, זה הרבה יותר טוב, לא יודע מה יצא לי פה הרבה יותר טוב, אולי זה הוויה עם בננה וזה עם בריז. מדהים, טעים, ואני הולך לישון שיכור, איזה כיף, תודה רבה לכל מי שצפה בוולוג, גם לאימבל שהיא חמודה ומתוקה. לא אשכח לעשות סאב לערוץ, לייק לסרטון, ולכתוב לי בבקשה כמו מי הייתם רוצים שאני אוכל יום שלם, וזהו, שצפיתם להתראות. אירלנד. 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 אירלנד.